בעיניי זה ההבדל בין גרבר לסלט פירות. גרבר זה סוג של קור היתוך. אנחנו מרדדים את כולם למין מישמש אחד, ובעצם כל אחד מאבד את זהותו. תרבותיות זה בעצם לשמר את הזהות של כל תרבות. ויש לנו איזה סוג של סלט פירות, יש איזה השפעה, זה מאוד מעניין, אבל עדיין כל פרי שומר על הייחודיות שלו. אני מזמין אתכם באמת להיכנס לעומק ובאמת לצלול אל תוך המוזיקה הענקית הזאת, כי יש בה הרבה מאוד רבדים נפלאים.